טוב, אז היי חברים, אני אורי, וקנו לי שולחן גיימינג. טוב, עכשיו זה לא משנה. אז תקשיבו, אני קניתי הצעה מטורפת ב-1200 שקל, הנה ההצעה הזאת, וקיבלתי ממנה. פשוט לא ציונות איך, כי שכחתי, אבל עכשיו אנחנו נעשה סרטון של מאץ' מאסטרס. חסר לי עוד 2 ואני כאילו אשכרה מסיים. אני הולך לעשות לכם סרטון הסופר ספין הזה, מתי שאני אקבל. יצא לי את זה, את השור, וגם קיבלתי 2 קלפים גולד, 2 כזה ו2 מטאטא. אז לי בא לשחק את האמת עם אני אשחק עם האנצ'וף, יאללה. והיום אנחנו גם נקבל את הגביע הזה ב-2100, כן? יואו, נגד איזה קלנקר יצאתי. רק בוא נקווה שלא יהיה לו מזל, רק דיברתי. היה לו פה אקסטרה מוב ברק. כאילו אני אומר פה, בצד ימין, איפה שהצהוב הזה. אני לא מאמין שיש לו מזל. טוב, תודה. תודה לאקסטרה מוב. ותודה. טוב, אני אלך פה לכתומים. Round 2. Opponent's turn. Your turn. Booster ready. הבוסטר שלי טעים, אז בואו נשים אותו כמובן. יש! תביא לי אקסטרה מוב. טוב מאוד. טוב, אני אעשה את זה. וזה. וזה כדי להציל את הבוסטר. אני מוביל עליו, אבל הוא יכול לעקוף אותי. כאילו, אני לא בטוח אם זה בן הבת, אבל הוא יכולה לעקוף אותי. יכול. כאילו. אז בוא נראה. צף פה די לטובתי, אני חייב להגיד. למה לא שומעים את זה? טוב, בוא נעשה את הברק. שוב פעם לא שומעים את זה. אקסטרה מוב. לא יודע מה זה. יש פה כזה בעיה. טוב, יש לי 107 נקודות. אני מאמין שיהיה לו די קשה. טוב, לא יודע למה זה לא עובד, אז בוא נמשיך פשוט ככה. עד שזה אולי יסתדר. יש לו פה אקסטרה מוב ויש, הוא פספס. בוא נעשה. הנה, חזר. טוב, זה את זה. נלך על האדום, וצהוב. יאללה, טוב האחרון. אני מקווה נצליח. הוא די שחקן גרוע. אבל בוא נראה. אני אחזור. זה נראה שהוא די חוזר. יואו. נראה לי אני מפסיד. מה לעשות? בוא נעשה את זה. מה? נראה לי אני מפסיד. טוב, לא הייתי צריך להשוויץ, הוא ניצח. לא יודע איך. עוד 20 נקודות. טוב, נעשה עוד משחק, אבל הפעם עם פרקים.
נעשה את זה. עכשיו חזרת. טוב, אני אלך על הקוסם. Round 1. Your turn. טוב, אני מתחיל. יש לו אותו קלף כמוני. בואו נראה רק שאני לא פספס. טוב, אני לא יודע מה אני פספס. Opponent's turn. Extra move. Extra move. תגידו לי שהוא לא ראה את זה. אומייגאד, מה זה מגניב פה? Extra move. אומייגאד, איזה מזל. אבל שתי דעות הלכו לו, יש. Round 2. Your turn. Extra move. Booster ready. Extra move. Booster ready. את זה, ויש לי בעוד 20 קטומים. Extra move. ועוד Extra move. יש לי פה עוד מזל. Booster ready. Booster ready. ובואו נעשה את זה. שוב פעם אין קול, לא יודע איך. טוב, אבל יש לי 121 על התור הראשון, כאילו על התור השני, שזה די טוב. טוב, לפחות ברמה שלי. יאללה, בואו נראה. לא, יצאו פה ברמה. Round 3. Your turn. אבל כמובן שהוא לא הצליח. זה גרוע. טוב, לא נראה לי גם בוא כדאי להזלזל. טוב, נעשה את זה. Opponent's turn. את האדומים. ועכשיו, כן, בעצם כאן האדומים. נגיע לו. Round 4. Your turn. כחולים. ואת הבוסטר אני אשמור לתור האחרון. כאילו אין לי יותר שווה. כי עכשיו יש לי רק תור אחד, וגם בתור האחרון זה מאוד יעזור לי. נעשה פה את הצהובים. Opponent's turn. תראו, יש לי יתרון די גדול עליו, כי אני לא בזבזתי את הפרקים הכחולים למטה. אז זה די טוב. יש! יואו, וקודם כל אני אפעיל את הבוסטר. אני יודע מה אני עושה, תסתכלו. עכשיו את זה, כי זה אפעיל לי עוד הבוסטר. טוב, בוא נעשה. אומייגאד. אז יש נקודות. טוב, נראה לי זה בי עוד, שלא ראיתי. לא, עדיין לא עושים תור אחד. יאללה. אומייגאד. טוב, בוא נעשה את זה. התור שלי היה פה. טוב, מאוד טוב. אני לא מאמין, הוא כיפתי. אבל יאללה, בוא נראה. שלא אותו אחד, מה הוא יעשה. טוב, תראו, זה אחר רואה. בוא נעבור לעוד משחק. טוב, זה פה עשימה. אוקיי, צריך תקף, אוקיי? טוב, עוד משחק אחד. אני מגיע להם הזה. אין לי מושג מה זה. ואני רוצה להראות לכם את המשחקים של אחותי. תסתכלו. עוד שתי משחקים שהיא מנצחת, אז היא עולה למאסטרס. וזה מטורף. אני יכול לתרום להם, אבל לא בא לי. למרות שלי תורמים, אבל אין מה לעשות.
טוב, רק שתדעו, זה הביא לי 2 מטאטי ההצעה שקניתי ב-1200 ושתי כזה. שנייה, אני חייב לבדוק משהו. אני חייב לבדוק שנייה משהו. אני יודעת שחסר לי עוד משהו. כאילו זה. יואו. נראה לי אני מצטער. טוב, לא משנה. בואו נעבור למשחק הבא שלנו. מה זה יהיה הפעם? אתם יודעים מה? יאללה, נשחק עם הבט. יואו, אם הוא מנצח אותי, הוא גם עולה Round 1. Opponent's turn. הלוואי, כל שהוא לא ינצח. Your turn. טוב, בא לי אקסטרה בול. אני חשבתי לב. טוב. טוב, Extra move. ובוא נלך על זה. Round 2. Opponent's turn. Your turn. טוב, נתחיל עליי. למה עשיתי את זה הרגע? לא יודע. טוב, Round 3. אני לא מאמין עכשיו. Opponent's turn. איזה Extra באסה. move. אני חושב שזה יביא לו רק 6 נקודות. 17 אפילו. זה אמור להביא איזה 20 ומשהו לדעתי. Your turn. Booster ready. טוב, בבקשה, חיבור ברק. יש. ובוא נעשה את זה ככה. Booster ready. טוב, יאללה, זה ישתמש פעם. לא יודע למה אני עושה את זה, אבל שיהיה. Extra move. Round 4. וגם עוד שהייתה לי... Opponent's turn. טוב, זה היה לו... זה היה תור כאילו באותו פיקס לדעתי נראה לי. Your turn. טוב, אני אעשה לו טיטה... רק דיברתי. Booster ready. טוב, ואני אעשה עוד מהלך אחד. אני לא אשתמש בבוסטר בכוונה, כי עכשיו הולך להיות התור אחרון. Final round. Opponent's turn. יאללה, מקווה שאני אצטרך. Extra move. כאילו לא אמרתי בדיוק את זה. Your turn. Booster טוב, ready. נצטרכתי להצטרך להגיד לך. אתה לא הולך לזכות בעין הזאת בקרוב. Extra move. בסדר, כאילו סתם יכול לעשות. ואיכשהו זה הביא לי ברק שיהיה. Booster extra move. Booster ready. טוב, אני סתם עושה. ובכל זאת זה עושה לי כאילו מהלכים טורפים. טוב, אז יאללה, ניצחתי. יאללה, בוא נראה מה זה. אוקיי.
דברים פה שווים. טוב, אז אני אנסה להבין מה זה. חברים, זה היה סרטון להיום. אם אהבתם תשאירו בלייק ותשמעו ונתראה בסרטון הבא.